A vivir más de sapo. Yo, chino, papá, así ya. Más de sapo, capara. ¿Qué fue? ¿Qué? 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 دليل ان الدينك ما هو ما يا وقفتي اخري اخي ما هو تو متى سيغا تريد ميلالالن يا ما هو تريد ميلالالن אווירת ייאוש? הבנת אותה, אבל הבטחת להעביר אותי. מה אני עושה? אותו דבר. למה אתם הולכים שאתה מימין ואימי שמאל? ייאוש. הבנת אותה, אבל הבטחת להעביר אותי. הוא לא יפסיק לעשות את זה. מה קורה? זה כבר פעם, זה אני. שינו, אני אראה לך מה זה. אופי פה! מה קורה, נופר מור? עופר בתיאבון אחי! חג שמח! חתימה טובה! איזה חמודה אלה בורדי! אורי, הבנתי אותך שוב פעם! איפה אתה? הבנתי אותך שוב! כפר עליך, אוהב אותך! מגיע לי מזל טוב מן על עמוקום מה אף לך מהיד? אלירן? איפה הוא? וואי וואי רגע אני אראה לך לא קרה כלום כפרה, לא קרה כלום אחי, קח את הטלפון, תביא אייפון חדש. מה, אתה מטומטם? תביא את המצלמה מצידי. מה קרה? מה זה שקר? זה שבור. מה שבור? וואי וואי. שינו לו עזינה, כי הוא רב. דפוק, מה אתה? דפוק מרטין, יאללה. נו. מצחיק. בוא פה תראו מי צוחק, מי צוחק. טוקו. טוקו, יאללה. מה, אתה לא מתבייש? לא, תביא את המצלמה שלי, תביא, הזין. ביי, זמל, ביי. כן, ספי פגיעה, תסור את השליאנה, יא מניאק.